אחת המחלות הקשות שבהם חולה המערכת המשפטית זה אכיפה בררנית. אכיפה בררנית שהיא פשע, צד מסוים זוכה לטיפול מסוים, מאוד עדוק, וצד אחד, ממש לא. הדוגמה האחרונה של בחור בשם משה אדרי, שפרסם בטוויטר וקרא לאנשים לצאת להבדיל ליד הבית של גלי בערב מיארה, השתמש בביטוי, לדעתי משהו עם ביור החמץ, נעתק לחקירה, ועוד אנשים יושבים וכותבים בטוויטר, בוקר, צהריים, ערב ובין לבין, כולל עיתונאים שקוראים לעלות עם לפידים לבית של נתניהו, ומה יעשו לו ואיך יעשו לו ואיך יסלקו אותו ואת משפחתו. האנשים האלה לא נלקחים לחקירה פעם אחת. תקשיב, בררנית זה פשע. אם אתה קובע שלקרוא להפגנה בבית של גלי בערב מיארה תוך השימוש בביטוי ביאור חמץ זו עבירה פלילית, לא יכול להיות שזו עבירה פלילית רק על חלק מהציבור. ובסופו של דבר אנשים מאבדים כך את האמון במערכת המשפטית, שגם כך הוא על קירי תרנגולת. זו המציאות שלנו. ואתה באמת שואל את עצמך, באיזה עולם אנחנו חיים? ואחר כך יש צייצן, בגלל שהפיד שלו הוא פיד ימין, אז אתה רואה שהוא נלקח לחקירה לחמש שעות, ורוצים להשאיר אותו במעצר בית, על זה שהוא קרא לצאת להפגין והשתמש בביטוי, ביאור חמץ. זה פשוט לא יאומן. האנשים האלה קוראים לצאת עם לפידים, להיכנס לבית של נתניהו, לבית הפרטי של נתניהו. על מה אנחנו מדברים? האנשים האלה מצייצים את זה, אחרי שעתיים מצייצים משהו יותר גרוע, הם לא נלקחו לחקירה, לא שום דבר. כן. אנחנו, אני אלווה את משה, את הבחור הזה, אספנו, יותר נכון, סיימנו עם זה, מהרשת את כל הדוגמאות של אותם אנשים שהם קוראים לצאת עם לפידים ולעשות דברים כאלה, ולשאול באמת, היועצת המשפטית לממשלה, ואת פרקליט המדינה, ואת המפכ"ל, איפה אתם? איפה הייתם בכל האירועים האלה? מתי האנשים האלה נחקרו על הקריאות שלהם לצאת ולשרוף את המדינה? מתי? הם באמת השתמשו בלפידים. הם באמת שרפו. הם באמת יצרו כאוס. מה זה הדבר הזה? איפה אנחנו נמצאים? באיזה הפקרות אנחנו נמצאים? אנחנו ממש מופקרים במדינה. הסדר מופקר לטובת הפוליטיקה. הגברת הזו, גלי בערב מיארה, וכל גורמי אכיפת החוק שנשענים עליה, משתמשים ופשוט מפקירים את הסדר הציבורי מטעמים פוליטיים, ככלי משחק פוליטי, שזה פשוט נהיה מטורף. ומישהו חייב לטפל בזה. עכשיו, זה ברור לי שאנחנו לא נקבל מענה ממנה, שהיא מחוללת את הכאוס, והיא רק תחנה בשבילנו כדי להגיע לבגץ. מה יעשה בגץ? כנראה שאותו דבר. אבל לפחות אנחנו נוכל להיות בתיעוד. יש לנו את התיעוד הרי של גלי בערב מיארה, שאין הפגנות ללא הפרת הסדר הציבורי. חוץ מהבית שלה. חוץ מהבית שלה. וזה פשוט, תקשיב, אנחנו נמצאים בעידן מאוד מאוד מסוכן. כן. מאוד מאוד מסוכן לדמוקרטיה.